יש לי רגשות, יש לי רגשות, שמחה, עצב, הרבה הרבה דברים, אבל יש לי רגשות. פחתי פעם וגם הייתי עצוב, כעסתי, הייתי מבולבל, אבל לא פספסתי. הייתי ממוקד בתוך המחשבות שבמוח, פתרות עצור, פתרות עצת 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 עצות. אבל אני לא יודע, אבל אני לא יודע, אבל אני לא יודע מה לעשות עם המחשבות שמבלבלות, שמעצבנות, שמסמכות, שמכעיסות, שמעציבות ושמרגשות אותי כל הזמן. בשבילי כל הרגשות חשובות, גם אלה שפחות מתאימות. תמכתי פעם וגם הייתי עצור, כעסתי, הייתי מבולבל ותמיד התרגשתי. מרוב שלפעמים, אולי קצת כל הזמן, אז למה? אני עצוב יותר מכולם. אבל אני לא יודע, אבל אני לא יודע, כי אני לא יודע מה לעשות מחשבות שמבלבלות, שמעצבנות, שמסרחות, שמכעיסות, שמעציבות ושמרגשות.